למפרומאים בכירים במיוחד, מפרום ללא גלוטן, קבלו. וואו וואו, תפוח אדם ערך. קלק, זורקים לקערת הבשר הטחון ומייצרים תערובת מפרומאית במיוחד, מחלות האמתנית, בשרית, עם צפח אדמה סחוט ובצל סחוט ולחם ללא גלוטן, סחוט, לא לדאוג, אין פה גלוטן. כמובן שאפשר להמיר את זה עם גלוטן בגרסה הרגילה, כן? אותם מכסים. מייצרים תפוחי אדמה עם כיס הזוי, שמים במים שהתרקחו לאיזה שעה, מייצרים את כל הבלילות והרטבים, ואז אנחנו ממלאים את התפוחי אדמה בבשר, אבל לא יותר מדי שלא יתפוצצו ויהיו בגודל של הראש שלי, ואז הכל יקרה ויתפנצ'ר כזה ויהיה בסה. ואז אנחנו בעצם מבשלים את זה בסירים החדשים של מגנוס, קולקציית השמפניה החדשה והמדהימה, אימאלה ואבאלה, שלוש שכבות נונסטיק, שום דבר לא נדבק. ידיות סופטאץ' דמוי עץ, השבח לאל. איזה יופי, איזה רוטב, איזה מפרומיזציה. פרגנו בלייק ותעקבו אחריי מהר. אם תקנו את הסדרה, תקבלו פלייליסט עם השירים שאני שומע. ביי.